משנכנס אדר, מרבים בשמחה. אז אנחנו כבר נמצאים באדר ב', אז כל שכן וכל שכן כפול ומכופל בשמחה. ובפרט שאנחנו עומדים לפני חג הפורים. חג הפורים זה חג מאוד מאוד גדול, שנמצא בתוכו עוצמה רוחנית אדירה. אם נזכה להתוודע לעוצמה הזו, להתכונן לזה כמו שצריך, להכיר את זה, ללמוד את זה, נקבל את זה בגדול, ואנחנו נצא עם מטען רוחני אדיר לכל השנה, עד פורים הבא, שאחר כך נקבל את אותו דבר עוד יותר גדול. ובכן, אנחנו נפתח מאמר עין דלת בליקוטי מרן טיניאנה, תניאנה, חלק השני, מאמר עין דלת. קל לזכור שזה עין דלת. יש קשר לעין דלת לפורים? עד דלא ידע. עד דלא ידע. וחייב איניש ליבסומי בפוריה עד דלא ידע. אז בליקוטי מרן טיניאנה, בספרים הרגילים זה יוצא בדף למד ה', למד ה' עמוד א'. עכשיו כך, תורה עין ד' זה לכאורה מאמר קצר, פחות מחצי עמוד של עמודון, אבל המאמר הזה הוא מעט הכמות, אבל רב האיכות. יש הרבה מה ללמוד על ידי התורה הזו, תורה עין דלת. אנחנו נמצאים עכשיו כשבועיים לפני פורים, פחות משבועיים, אבל יש לנו עוד לפנינו שני מפגשים הערב, ובעזרת השם ביום שני הבא, שבשבוע הבא כבר יהיה חג הפורים, אז אנחנו נחלק את השיעור לשניים. אנחנו מתחילים אותו היום, חלק הראשון, והחלק השני יהיה בעזרת השם בשבוע הבא. החלק הראשון זה יהיה התיאוריה, החלק השני זה יהיה המעשי. אנחנו עכשיו לומדים מבחינה רוחנית את כל העניין, המערכת הרוחנית שסביב חג הפורים. ואחר כך, איך הופכים את זה למעשי? איך מורידים את זה אלינו, איך ממששים את זה בידיים, ואיך מקבלים באמת שהעוצמה הזו תיכנס בנו ותישאר בנו. המאמר הזה, יש בהתחלה מושגים מההלכה, מושגים מהקבלה, זה הכל חומר ומקורות להרעיונות הנשגבים שנמצאים כאן במאמר הזה ושמגלים לנו את העוצמה של חג הפורים. אז מאמר עין ד', אחר פורים קוראים פרשת פרה. אנחנו עומדים עכשיו לפני פורים וכבר מדברים על אחרי פורים. אחר פורים קוראים פרשת פרה, ובכן לא. אנחנו מדברים עכשיו על פורים, הולכים ללמוד על פורים. וכדי ללמוד על פורים, אנחנו צריכים ללמוד את המושג הזה של אחר פורים קוראים פרשת פרה. כולנו יודעים, בשבת אחרי פורים הוציאים שני ספרי תורה, ספר תורה אחד פרשת השבוע, וספר השני למפטיר פרשת פרה אדומה, ששם התורה מלמדת אותנו מה פירוש שאדם נטמע בטומאת מת, ומה הם המגבלות של אדם שתממת, ואיך אדם יוצא מהטומאה הזו על ידי מי אפר פרה אדומה. זה בעצם פרשת חוקת, הקטע הראשון פרשת חוקת. את זה קוראים במפטיר, בעלייה האחרונה של פרשה של מיד אחרי פורים, פרשת פרה. מדוע קוראים את זה? שהיא הכנה לפסח. קריאת פרשת פרה אדומה זה הכנה עבור חג הפסח. מה הקשר? כי פרשת פרה קורין כדי שיהיו נזרים להיטהר מטומאת מת, כדי שיהיו טהורים לעשות הפסח.
ובכן אין שום עבירה להיות תמה. כל תומה שהיא, אפילו תמי מת, רק לכהנים אסור להתאמות למתים, אבל ליהודי רגיל מותר לו להתאמות לתמי מת. ואין שום חובה להיות טהור, להיטהר מתומת מת. אלא מי שתמה מת, הוא יש לו מגבלות, הוא אסור לו להיכנס לבית המקדש. אסור לו לאכול בשר של קורבנות. ובכן, טוב, אז אני לא צריך לאכול קורבנות ולא צריך להיכנס לבית המקדש, אני לא כהן, אף אחד לא הזמין אותי. ממילא אני יכול להיות כל החיים תמי מת, זה לא כל החיים. בזמן שבית המקדש היה קיים, יש פעם בשנה שכל יהודי צריך להקריב קורבן פסח. צריך להקריב קורבן פסח, ולא רק להקריב, גם כן לאכול בלילה, על מצות ומרורים ואוכלו, לאכול כזית, לאכול חתיכה מהבשר הקורבן, לאכול את זה ביחד עם המצות ומרורים, זה מצוות עשה דאורייתא, וביטול קורבן פסח, יש בזה איסור כרת, ובכן, אז ממילא כולנו נאלצים לעלות לירושלים, נאלצים בזכות המצווה, ולהקריב קורבן פסח, זה פעם בשנה לפני פסח, לכן אנחנו קוראים פרשת פרה לפני פסח, כדי שאנחנו נהיה מודעים, שמה? שתמי מת, יש פרוצדורה של 7 ימים בשביל להיטהר. כי אם אני אעלה לירושלים, ואני אגיע בערב פסח, או יום קודם, או בערב פסח בעצמו, ואני אזכר שהייתי תמה, ואני אחפש איזה מקווה להיטהר, אומרים, אדוני, אתה לא תהיה טהור עכשיו עם טבילת מקווה, אפילו עם שי טבילות לא תהיה טהור. צריך פרוצדורה של 7 ימים, להזות מאפר פרה אדומה ביום השלישי, ומאפר פרה אדומה ביום השביעי, ואחר כך לטבול במקווה, ובלילה אתה נהיה טהור. עבוד לך, אתה כבר לא יכול השנה להקריב קורבן פסח, אולי תספיק פסח שני. אז כדי שזה לא יקרה, אז כבר 3 שבועות קודם בערך קוראים בבית הכנסת, בכל עם ישראל, פרשת פרה אדומה. ואז אני רואה שאדם טמא, אסור לי להיכנס לבית המקדש ואסור להקריב קורבן. אז אם אני טהור, לא הייתי באוהל המת ולא נגעתי במת ולא נטבעתי בטומאת מת, אני אשמור את עצמי עכשיו 3 השבועות הבאים עלינו לטובה, אני אשמור את עצמי מאוד לא להיטמא בטומאת מת. ואם כן נטמאתי, אז יש לי עוד 3 שבועות, יש לי עוד 3 שבועות כדי לטהר את עצמי, יש לי מספיק זמן כדי להתארגן ולטהר את עצמי. לכן זה נקרא הכנה לפסח בשביל להקריב את קורבן פסח. אז לכן קוראים פרשת פרה. המאמר לא מתחיל במילים לפני פסח קוראים פרשת פרה כדי שיהיה נטהרים. המאמר מתחיל אחר פורים קוראים פרשת פרה. איזה קשר יש לזה עם פורים? רק בגלל שבלוח אז פורים זה לפני פרשת פרה. אבל לכאורה הקשר של פרשת פרה זה רק עם פסח ואין לזה לכאורה שום קשר עם פורים. פה המאמר הזה יגיד בדיוק מה הכוונה שדווקא אחר פורים קוראים פרשת פרה כדי להסביר לנו טוב את המהות של הפורים, אז פותחים בנושא הזה שאחר פורים קוראים פרשת פרה. ועכשיו המקור לעניין הזה, את הקשר בין פרה לבין פורים ואת הסוד של חג הפורים, זה מופיע באמת בכתבי הארי כמו שאנחנו קוראים הלאה. ובתחילה הוא בחינת פור. לפני שזה היה פרה, זה היה בחינה של פור. כי פורים על שם הפור. ואחר כך נעשה פרה. כי גם פורים הוא בוודאי הילוך ודרך לפסח. כמו שהפרה זה הילוך ודרך לפסח, גם הפור, הפורים, הוא גם הילוך ודרך לפסח. אז מה שקראנו כמעט זה כתב חידה מה שכאן קראנו. בהתחלה זה את פור, אחר כך נהיה פרה, וזה הילוך ודרך לפסח. אז עכשיו בואו נתמקד קודם כל על השורות האלה, לנסות להסביר את זה. ובכן, יש פה את הפן מכתבי הארי, את הסוד של כתבי הארי, ויש פה את הפן שרבינו לוקח את הדברים ומלמד אותנו שהדברים, מדובר על פורים, מדובר על הפרה, אבל ללמד אותנו את הסוד של פורים. אז קודם כל פשוטם של דברים, מה שכתוב, ובתחילה הוא פור, כי פורים על שם הפור, ואחר כך נעשה פרה, קודם כל ננסה להסביר את זה.
ובכן, כאשר עם ישראל היה בגלות בבל, הייתה ירידה רוחנית עצומה. ירידה רוחנית כזו שמעולם לא היה בעם ישראל. למה אני מתכוון? להתבוללות. לפני כן לא היה קיים דבר כזה, התבוללות בעם ישראל. אפילו כשעם ישראל היה במצרים ומשובדים תחת פרעה, והללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, עדיין שמרו על על היהדות שלהם, לא בתורה ובמצוות, אלא על השם היהודי שלהם, שלא שינו את שמם, לשונם ולבושם, שלל, שמם, לבושם, לבושם, לשונם. דיברו, השמות היו שמות יהודיים, ובדרך כלל הקשר שלהם עם הקדוש ברוך הוא, צוריאל, צורי שדאי, גמליאל, זה כל מיני שמות שאנחנו מוצאים מדור המדבר, שכל אחד קשר את השם שלו עם הקדוש ברוך הוא. ולבוש, לבוש צנוע. לשון, לשון הקודש. אז הם, כי הם לא רצו לאבד את הזהות היהודית. אמנם להתנהג הם מתנהגים כבר 100% כמו גויים, אבל את הזהות היהודית, אני יהודי, אני לא גוי. מה זה עושה? אנחנו פה, אתם שם. אין התבוללות. יהודים מתחתנים בינם לבין עצמם ולא נכשלים מגויים. איך כתוב? אחת הייתה ופרסמה הכתוב, שלומית בדברי למתי דן, הייתה יחידה בכל התקופת היהודים במצרים, 210 שנה, שהיא נכשלה עם מצרי. אבל חוץ מזה, לא היה דבר כזה. שבגלות בבל, אז התחילה לראשונה התופעה של התבוללות. נשאו נשים רוחניות, נשים נוכריות. זאת אומרת, הירידה הרוחנית היה כל כך גדול, הייאוש היה כל כך גדול, עד שפה ושם יהודים הסכימו לאבד את הזהות היהודית ולהתבולל עם הגויים. נהנו מסעודתו של אותו רשע, השתחוו לצלם, היו במדרגה רוחנית מאוד ירודה. התעורר עליהם מידת הדין בצורה הכי עוצמתית. בצורה הכי חזקה. המידת הדין ששרה עליהם זה בעצם כל כלליות הדינים שרו עליהם. אנחנו בעבר, כבר דיברנו פעם או פעמיים על זה, שבמערכת הרוחנית, במפה של הספירות, יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. זה, מה זה הספירות האלה? זה שמות על גילויי ההנהגה האלוקית בבריאה. באמצעות ההנהגות האלה אנחנו יכולים לזהות את האלוקים מתוך העולם שלנו. רואים חסדים, מייחסים את זה לקדוש ברוך הוא, רואים כמה שהוא טוב. וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו. גילויי הנהגותיו של הקדוש ברוך הוא המתגלים בבריאה, זה בעצם הספירות הקדושות. נכון, בעולם הצילות זה אורות רוחניים, כשזה יורד ומשתלשל ובא לידי הוצאה לפועל וביטוי בעולם הזה, בצורה של הנהגה של חסד, גבורה ותפארת. מעל לשבעת הספירות האלה יש תוכנה. חוכמה בינה דעת, ששם מתבשל כל התוכניות, באיזה צורה להוציא את החסד, הגבורה, התפארת, כמה ואיך, זה הכל בחוכמה בינה דעת. אז יש גם חוכמה מימין, בינה משמאל, דעת באמצע, זה התוצאה של החוכמה והבינה. בבינה, הספירה הזו, יש שם את כל השורשים הרוחניים של כל הספירות. שם זה הקופסה עם השורשים הרוחניים של כל הספירות המתגלות בבריאה. כל ההנהגות המתגלות בבריאה, הם באים מהחוכמה, בינה, דעת, אבל בדעת שם נמצאים השורשים שלהם של כל החוקי ההנהגה, של כל גילויי ההנהגה של הספירות האלה. לספירת החסד ישנם חמישה שורשים, ולספירת הגבורה שממנה הדינים, יש גם כחמישה שורשים. לכן אם פתח אליהו, אנחנו יודעים שכל הגוף בצלם אלוקים עשה את האדם. כל הגוף הוא מסומל כנגד הספירות. היד הימנית זה כנגד חסד, יד השמאלית כנגד גבורה,
אמצע הלב ואמצע הגוף זה כנגד תפארת, רגל ימין נצח, רגל שמאל הוד. ככה שיש בכל הפה זה כנגד מלכות, אז הגוף, בצלם אלוקים עשה את האדם. לכן באמת, היד הימנית שרומזת על החסד, יש לה חמש אצבעות, שזה רומז על החמישה שורשים שיש באותה הקופסה שנקראת דעת. היד השמאלית היא כנגד מידת הגבורה, גם לה יש חמש אצבעות, כנגד החמישה שורשים שיש בספירת הדעת. לכן כשמידת הגבורה יוצאת לפועל, היא יוצאת לפועל בחמישה צורות. כל מה ששייך, כל מושג וכוח והנהגה בעולם שהיא, שהיא מסווגת לספירת הגבורה, היא פועלת בחמישה צורות. חמש אימות, חמש דמים, הדיבור הוא גבורתך ידבר, הוא חמשת מוצאות הפה. כל דבר שבא מגבורות הוא יוצא בחמישה צורות, כי הוא בעצם יש לו חמישה שורשים. לשורשים האלה ישנם קודים, יש כל מיני אותיות בתורת הקבלה שמסמלות על כל מיני דברים. החמשת האותיות הסופיות, שבאלף בית, מם סופית, נון סופית, צדיק סופית, פי סופית, חף סופית, מן, צפח, חמשת האותיות האלה הם הקודים של חמשת השורשים הרוחניים. זאת אומרת, לכל אחד מהחמישה, אחד יש לו מם, אחד יש לו נון, מם סופית, נון סופית, כף סופית. כשלומדים על סוד האותיות, אז יודעים את הקשר שיש להם לחמש. על כל פנים זה הקודים של חמשת השורשים, זה חמשת האותיות הסופיות. אז כלליות כל הדידים זה השורשים, חמשת השורשים. עם חמשת האותיות האלה, הגמטריה של חמשת האותיות האלה זה 280. פר, פור, כן? פור זה, פור יש לו גם כן וו באמצע, אבל בואו נשים רגע את הוו הצידה, לפני שנסביר את, את תפקידו של הוו, אבל הפי ריש שיש במילה פור, זה רומז על תוקף הדינים, על כלליות הדינים. הגימטריה של כל השורשים, אז מספר 280 הוא רומז על כלליות כל האפשרויות וכל הווריאציות וכל הצורות של הדינים. הוו באמצע זה כנגד התפארת, כנגד עם ישראל. ישראל זה תפארת. אז כלומר, הפי והריש הקיפו את הוו. כל הדינים התעוררו על היהודים בצורה קשה מאוד, עד שזה יצא לפועל עם גזרה של המן. מה יכול להיות יותר גרוע מזה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. וגם הקדוש ברוך הוא חתם על זה, על נחתום בטבעת המלך, כי המצב היה ממש מצב גרוע ביותר. אבל עם ישראל התעורר בתשובה חזקה מאוד, מרדכי עורר את כולם, אסתר עוררה את כולם, עשו צום וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום, עשו תשובה גדולה מאוד, ועל ידי זה עשו תיקון רוחני גבוה, שעניינו במילים בקבלה, הצליחו להמשיך מספירה יותר עליונה מהדעת, שזה ספירת הבינה. יש שם בספירת הבינה, יש שם שמות, כל מיני שמות קודש, וסך הכל יש שם חמש פעמים א' בספירת הבינה. בשמות של ספירת הבינה, יש שם חמש פעמים א', מהמילוי של השם אקי, יש שם חמש פעמים א'. אז המשיכו הערה מהספירה הזו שנקראת ספירת הבינה, ספירה יותר עליונה, שהיא תמתיק חמישה אלפים, חמישה אלפים המשיכו משם, שהם המתיקו את חמשת השורשים של הגבורות. להמתיק הכוונה להפוך מדין, להפוך לרחמים. שהגבורות שעד עכשיו הם תפקדו כמו גבורות, המשיכו עליהם חמישה אלפים, חמש אלפים, חמש אותיות א', אל החמשת האותיות האלה, ועל ידי זה הומתק הדין. אז מבחינה קבלית, מבחינה איך כותבים את זה בקבלה, עם איזה אותיות משתמשים, זה המשיכו את החמש אלפים בשביל להמתיק את חמשת השורשים. א' זה הרי אחד, חמש פעמים א' זה חמש, זה האות ה'. הוסיפו לפר את ה'. אז בהתחלה היו דינים, זה היה פר. הומתקו הדינים, זה נהיה פרה. זה כי מתחילה הוא בחינת פור, ואחר כך נעשה בחינת פרה, הומתק הדין, ועכשיו נהיו האותיות פרה. גם את הסוד של פרה אדומה אנחנו לא יכולים להבין,
כי זה חוקה, חוקה חקקתי, זאת תורת החוק, זאת חוקת התורה, אבל לפני להבין, בגדול, מסביב מה שכאן קורה, גם הפרה האדומה, מצד אחד היא אדומה, זה רומז על הדינים, תומת מת, זה התומה החזקה ביותר, הכבדה ביותר, שממש מסתייגים ממנה ביותר עד 7 ימים, ואסור להיכנס לשום מקום וכל כל הדינים של, של תמי מת, וזה זה גרומז על הפר, ובא ה' של הפרה, ומטהר את הכל, ממתיק את הכל. אז עכשיו פשוט עשינו הבנת הנקרא, מה שכתוב כאן. אבל כל זה, אז דיברנו בקבלה, דיברנו בקודים, דיברנו בגמטריות. עכשיו בואו נתרגם את זה למעשי, בואו נתרגם את זה להבנה עבורנו בסוד של פורים, כי פה תבון הסוד של פורים, ככה הרי הקדוש אומר, גם בפור, שבזמן פורים הפור נפח לפרה, וזה רומז על הסוד פרה האדומה שמטהרת מטומאת מת, אז רק על ידי התיקון. אותו סוג תיקון של פורים, זה מה שעושה שיהיה פרה אדומה שנוכל לתהר מטומאת מת, אף על פי שדין פרה אדומה ניתן כבר אלפי שנים עוד לפני הסיפור עם פורים. טוב, אבל העניין הרוחני הזה קיים שיש אפשרות להמתיק את הפר דינים עם ה-אלפין שבבינה. עכשיו אנחנו נעבור יותר לדברים הפשוטים ביותר. מי יודע למה קוראים לחג הפורים חג הפורים? הנה, כתוב מפורש במגילה, מרדכי ואסתר שתקנו את החג הזה, הם גם נתנו את השם, והם גם הסבירו למה אנחנו נותנים את השם הזה. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. מה זה פור? גורל. ובכן, המן, לפני שהוא ניגש לחשברוש להציע לו את הגזרה הנוראה ליהודים, הוא עשה הגרלה, רצה לדעת באיזה יום זה יוצא לו. אז מרדכי ואסתר ראו לנכון לקרוא לחג הגדול הזה על שם איזה משהו שולי מכל סיפור של המגילה. בדרך כלל שם של חג קוראים על שם השפיץ של החג, המהות של החג, הנס של החג, סוכות, כל השבוע נמצא בסוכה, חג הסוכות, חג החירות, חג המצות, חג מתן תורה, זה אומר את המהות של החג. אז תקרא, והיה ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם ובסוניהם, את המן תלו אותו על עץ גבוה, ומרדכי נהיה המשנה למלך. מכל הסיפור המגילה, הדברים העיקריים, נס פורים, למה לא מצאו שם מכל הסיפור שיתאר באמת את אשר ישלטו היהודים מהם ובסוניהם, ורק ניגשו לאיזשהו פרט שולי קטן, מה שהמן עשה בינו לבין עצמו, עשה איזה גורל בשביל לדעת באיזה יום, ואחר כך עם זה הוא הלך אל המלך לבקש לאשר את היום הזה. מה יש בנושא של דווקא הגורל? אבל אם מרדכי ואסתר קבעו את זה, זאת אומרת, הם ידעו מה שהם עושים, כי כל סוד פורים תמון בעניין של הפור, תמון בעניין של הגורל, תמון בעניין של הגורל שהמן עשה, והתוצאה שיצא דווקא מהגורל הזה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו, מלך עולם שהכל נהיה בדברו. אתם יודעים שגורל זה איזה אקט פעולה שהיא לא קשורה לשכל. היא למעלה מטעם ודעת. לא מי שיותר כישרוני, אינטליגנטי, למד יותר, דוקטורט, פרופסורה, מגריל יותר. ואחד שלא למד ולא יודע, מגריל פחות. ולא תלוי ב-IQ שלך, ולא תלוי. אין לזה קשר עם דעת. זה למעלה מטעם ודעת. היה פעם אחד שניגש לחנות, לאותו חנות פייס, והוא ביקש לקנות כרטיס. זה היה עוד בזמן שהיו מוכרים, מגיע חבילות של כרטיסים, וכל אחד בוחר לו איזה כרטיס, הוא בוחר מהחבילת הכרטיסים. הוא אמר למוכר, אני רוצה, תספור לי את ה-25, את זה אני רוצה. נו, איך אומרים, הקונה תמיד צודק, הלקוח תמיד צודק, בסדר, אז הוא ספר 1, 2, הגיע ל-25, בבקשה, שילם לו, הלך. אחרי שבוע, שבועיים, הכרטיס הזה הגריל את הסכום הגדול ביותר. ראית, 10 מיליון. כל החברים באו אליו, וכי נביא אתה, וכי בן נביא אתה, איך ידעת להתעקש דווקא על הכרטיס ה-25 שהיה בחבילה? מה אני אגיד לכם? פשוט מאוד.
לילה קודם חלמתי חלום. בחלומי, והנה אני רואה את הספרה שבע, ענקית בגדול ספרה שבע. אני מתפעל מהספרה הזו, פתאום היא נעלמת, ובאה במקומה הספרה שמונה. ושוב היא נעלמת, ובאה הספרה תשע. ואחר כך התעוררתי. אמרתי, הלא דבר הוא, בטח מבשרים לי איזה בשורה, מה זה חלום. מיד צירפתי 7, 8, 9, 25, רצתי, קניתי מספר 25, וזכיתי. אמרו לו, סליחה, רגע, 7, 8, 9, זה 24, זה לא 25. אמר, אוי, אם הייתי יודע חשבון, לא הייתי מגריל. וכן, זה לא תלוי בטעם, זה לא תלוי בטעם ודעת. וכן, אתם יודעים, הכהן הגדול ביום הכיפורים נצטווה להמשיך את תיקון הכפרה בשני השעירים על ידי הגרלה. ונתן אהרון גורלות, גורל אחד להשם, גורל אחד לעזאזל. כשהיו שני שעירים, אחד שולחים לעזאזל, אחד מקריבים על גבי המזבח, הוא צריך לקחת שני פתקאות, שלא פתקאות, זה היה שני תסי זהב, ואחד היה כתוב להשם, אחד כתוב לעזאזל, וככה בלי להסתכל לקח את השתיים האלה ושם על אחד על השעיר בצד ימין, שעיר בצד שמאל, אחר כך להסתכל מה התוצאות, מי שלהשם להשם, מי שלעזאזל זה לעזאזל. דווקא, ונתן אהרון על שני השעירים גורלות. גורל אחד להשם, גורל אחד לעזאזל. זה לא סתם. בגלל שהכהן הגדול הוא צריך להמשיך את תיקון הכפרה משורש התשובה. ושורש התשובה הוא נמצא באתר שהוא למעלה מטעם ודעת. אז על ידי אקט פעולה שהיא מסמלת משהו למעלה מטעם ודעת,